מחיר של מוצר אחד בשתי רשתות בלבד, וקריאה לגל ירידה מהארץ. אולי בתקציב הבא, יתמודדו עם כל הבעיות האלה. כן, ועוד בעיות שאת מיד תספרי לנו עליהן, ועוד עימות בין הנגידה לשר האוצר ברקע תקציב המדינה, אנחנו צריכים להפסקת פרסומות, ואחר כך נהיה עם הדברים האלו, התכתבות בין פרקליט המדינה לשעבר לדור, ליועץ מיינשטיין, הרב פינטו הוא שקרן, וגם מניפולטיבי. שופט פינג פונג בסיאול, לא צריך קופי שוט. אתה לא שופט פינג פונג בסיאול. צריך קופי שוט. חדש!